שלום לכל אספני הקלפים והמדבקות כאן בישראל. והיום נפתח עוד כמה מעטפות מאוסף הפניני של פיפה 365 אדרנלין אקסל. יש לנו כאן מה לקחתי, 6 מעטפות, ניקח עוד אחת, נעשה את זה 7 מעטפות סך הכל מהגרסה הנורדית, גרסה שלא נמכרת בארץ לצער כולם. אפשר למצוא אותה בחנויות, באתרים בחול. ובואו נתחיל את הפתיחה. כמובן השאיפה לקבל קלפים נורדים. נזיז את הקופסה שמפריעה טיפה. אוקיי, ואנחנו מתחילים טוב. וסקנדינביאן סטאר קלף מהגרסה הנורדית של ויקטור פישר מאייקס. איזה יופי, פתיחה מצוינת. קלף מהגרסה הנורדית של כל הסקנדינביאן סטאר. יש לי כבר את ירמלנקו וויקטור פישר מצטרף אלינו לפה. נהדר. מילאנוב, קלף רגיל. דיילי בלינד. יש לנו את רובן נבס וקרלוס טווס מבוקה ג'וניורס, גול משין. קרלוס טווס שחזר לקבוצה שבה הוא גדל, בוקה ג'וניורס, אחרי ששיחק ביובנטוס. קלף נהדר, יפה, אני אוהב את השחקן הזה. ודורסין מרוזנברג, קלף טימייט. מעטפה שנייה. להפוך את זה. דישיליו ממילאן. יש לנו את פלסיו אינטר, את דוד לואיז ומרקיזיו מיובה. והקלפים המיוחדים אלה דייגו גודין, דפנסיב רוק של אתלטיקו מדריד, מצרף אותו פה לגול משין. וצ'ופו מוטינג, קלף רגיל. אז כן, פעם יוצא קלף אחד מיוחד, פעם 2, וכל יתר 4 הקלפים בעצם קלפי טימייט. יש לנו את מילאנוב, יורגנסן מקופנהגן, את ולטמן אייקס, לואיז אנטוניו, הסמל של אייקס, אין לנו אותו, נשים כאן. ואדיסון קוואני, חלוצה של פריס סן ג'רמן. מה הולך פה עם ההיפוך? קצת התבלגן. הנה, נעשה את זה ככה. יורגנסן שוב מקופנהגן. יש לנו את ונדרפלר, שוערה של בורוסיה. אוגוסטינסון, גם כן מקופנהגן. את ליכשטיינר מיוב. והנה הקלף המיוחד, יש לנו קלף אקספרט של נמניה וידיץ'. נמניה וידיץ' מאינטר, נשים אותו פה, קלף אקספרט. ואינטרנשיונל סטאר, את טיבו קורטואה. איפה נכניס את טיבו? נשים אותו עם הרגילים, לא כאלה נדירים האינטרנשיונל סטארס. יש לנו עוד 3 מעטפות, פתחנו 4. בואו נראה, יש לנו את קייסוקה הונדה, קי פלייר של AC מילאן, נשים אותו כאן. את למינה, דייגו לופז, שוערה של מילאן. יש לנו את קונדוגביה דפנסיב רוק של מלמו, נהדר. קלף גם כן רק בגרסה הנורדית, בגלל שמלמו חלק מהקבוצות הנורדיות. אז יש לנו את בנקצון, רסמוס, יפה מאוד, נהדר. דפנסיב רוק של מלמו, ואת הנסן, שוערה של רוזנברג.
עוד שתי מעטפות, פותח אותם עם השיניים. יש לנו את קלאודיו בראבו, את לויסקי, טימייט של מלמו, יש לנו את אלבה, אנדריה פולי, הסמל של בורוסיה דורטמונד, כבר יש לי אותו, ולהחלפה, ונסטסיץ' משלקה, ומעטפה אחרונה, מעטפה אחרונה להיום, איך הולך ההיפוך? נעשה את זה נראה לי ככה. את רקיפ, יש לנו את קירינו, את סמיקאיה מגלאטסראי. אגב, שמתי לב שלא הרבה קלפים של גלאטסראי יוצאים לי. גארי קייל, אינטרנשיונל סטאר, בלמה של נבחרת אנגליה. והנה הגענו ל-One to Watch, את סטוררו מיובנטוס. יפה, קלף יפה, ה-One to Watch האלה. איפה נשים אותו? וקלף אגדה של מיכאל לאודרופ בברצלונה, כמובן האחים לאודרופ ששיחקו בברצלונה. יש לנו פה את מיכאל בלבד, בריין לאודרופ לא נמצא באוסף הזה. אז זהו, פתחנו 7 מעטפות, קלפים נהדרים. דבר ראשון, הסקנדינביאן סטאר הזה של ויקטור פישר, קלף רק בגרסה הנורדית, והדפנסיב רוק של מלמו, ועוד לאודרופ נראה לי יש לי אותו להחלפה. בכל אופן, המון תודה שצפיתם. אתם מוזמנים כמובן להגיב. אגב, התחרות על הספר תצא ממש מחר או מחרתיים, אז מי שרוצה מוזמן יהיה להשתתף. אז תגיבו, תנו לייק, תירשמו לערוץ, והכי חשוב, תחזרו לאסוף. I'm waiting for the call, the hand on the chest. I'm ready for the fight and fate.